אני איתי פסח, אני הבן של רפרנט דני פסח שנפל במלחמת יום כיפור. ואחלה נשק של הרבה חברים אחרים שנמצאים פה. ואני פה. איך אתה רואה את הימים האלה? אני חושב שזה... אני בן שחול כבר 50 שנה. זה השנה הכי קשה. זה השנה הכי קשה. אנחנו מצד אחד מאוד מתרגשים ש... המדינה יצאה לרחובות בשביל לשמור על הדברים שבשבילם האבות שלנו והחברים שלנו נלחמו. ומצד שני, מאוד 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 מוטרדים ממה יהיה ביום שני. מאוד מוטרדים. אי אפשר יהיה להשאיר את זה מחוץ לבתי הקברות. וזה תמיד היה מקום שכולם מחוברים בו. אז אנחנו מאוד דואגים ומאוד מאוד מתלבטים, גם עם עצמנו, על מה נעשה. ואיך נהיה, כי אנחנו מרגישים שכל אירוע שלא יהיה שם הוא יפגע בכבוד ובזיכרון מצד אחד, ומצד שני אם לא נעשה משהו זה בדיוק יהיה אותו דבר, יפגע בכבוד ובזיכרון. כן, גם לשתוק ולתת לחבורה הזאת ש... באה לפורר את כל מה שהאנשים האלה נלחמו עליו ולתת להם במה ממש לרקוד על הדם. טוב, אני ממש מקווה שהפוליטיקאים יקשיבו לקריאות ופשוט ילכו אחורה. אני חושב שזה הדבר הראוי. תודה לך איתי. תודה לך.